פדי לייני, הבעלים של בוסטן. תראה, צעד כזה, אני לא יודע, אתה תבורך על הצעד הזה, ככה לכבד את הקשישים האלה, שהם האבות שלנו, האנשים שלנו, ואתם פה תורמים חלק די נכבד. כמו שאמרת, הם האבות שלנו, אנחנו מחויבים וחייבים לתת כמה שאפשר, כל אחד בתור שלו, והיום הגיע התור שלי, ומכל הלב, אתה יודע מה זה מכל הלב? זה מכל הלב. בעצם למה, מישהו פנה אליך כאילו? לא, לא שפנו אליי, אבל אני נותן את זה מכל הלב, ואני גם מצפה שכל אחד בכפר, מה שהוא יכול לתת, שייתן, כי הם האבות שלנו ומגיע להם רק טוב. מבחינתי זה משהו שהוא סמלי מאוד, הם באים לפה, נהנים, משנים אווירה, ועוד פעם בכיף ומכל הלב. תראה את השמחה על הפנים שלך. זה תענוג, פשוט תענוג. ראש מועצת דלת כרמל, כרמל נסדין, תראה, בעלי עסקים שבאים ותורמים לקשישים האלה, זה דבר מכובד, וגם לכם מגיע תודה לך ולווג'י שהגעתם. למה מגיע לנו תודה? מה אנחנו, זה חלק מהעבודה שלנו היומיומית, מן הסתם גם להגיע לאוכלוסייה הזאת, לעמוד לידה, לעמוד לצידה, לראות מה כואב לה ולנסות לעזור לה. לגבי בעלי עסקים כמו פדי להן, אני רוצה להגיד משהו. תשמע, זו תופעה מבורכת ברמה בינלאומית, אין דבר כזה. אני חושב שפדי להן מסמל את הדוגמה של האנושיות בזכות עצמה, ולא רק פה תורם, בכל מקום. אני גאה בו, אני גאה גם בשאר בעלי עסקים, ושתדע לך חסב וכל אוכלוסייה ידע. אין אוכלוסייה בעולם שמצליחה אם אין בה אנשים שהם תורמים וולונטרים כאלה, ואנשים כאלה הם הגאווה שלנו. ראש מועצת עשייה. אירוע יפה שבעל העסק לוקח נזמת הזאת עם בית הקשיש. קודם כל צריך להודות לאנשים, בעלי העסקים, שתורמים ונותנים מכספם. אני חושב שכל הכבוד לאנשים שכאלה. זאת החברה שאנחנו רוצים לבנות. דבר השני, מדד כל חברה הוא ביכולת שלה כמה שהיא מכבדת את המבוגרים שיש בה. כמה שהיא מכבדת ונותנת. כי זה לא גדולה לעזור לאדם חזק. הגדולה היא בעצם לעזור לאנשים האלה. אנשים שבעצם גם מבחינת גיל וגם מבחינת יכולת ובריאות הם לא במיטבם. אבל כל אחד מהם היה סיפור, כל אדם פה, אישה וגבר, יש לו סיפור מהחיים מעניין. ועלינו רק להסתכל על האנשים האלה מתוך סיפורי החיים שלהם. ואם האנשים האלה מרגישים טוב, אנחנו עושים את העבודה. ואם לא מרגישים טוב, אנחנו לא עושים את העבודה. גם לכם מגיע תודה רבה שבאתם. 100%. מנהלת בית הקשיש בכרמל נוזר סחר, אירוע מהסוג הזה גם שבעל העסק לוקח יוזמה ומזמין אתכם בצורה כזה לארוחה, לדבר, לצאת מהמוסד הזה ש... זה עושה שמח, תראי את השמחה על הפנים של האנשים. נכון מאוד, חסן, בהזדמנות זו הייתי רוצה להודות בשמי, בשם כל העובדים של המרכז, בשם כל הקשישים, למר פדי להיאני על הנתינה שלו לקשישים, אפילו ביקש מאיתנו לעשות את זה שוב, אפילו פעמיים בשנה לבקר אצלו. אנחנו מאוד מברכים את הצעד, גם מטעם הנהלת עמותת זקני כרמל. אני מאוד מכבד את התצעת, מאוד מודע בשם כולם לפדי. גם היו נוכחים ראשי רשויות שגם הזמנתי אותם לבוא לברך את הקשישים, שיעשו גם הרגשה נוחה וטובה לקשישים. הקשישים אכן כן מרגישים בנוח, טוב להם, יש עוד נתינה, אנשים כמו פדי יבורכו. בעצם היוזמה, איך באה היוזמה הזאת? את האמת, הוא פנה אלינו למרכז וביקש שהקשישים יבואו אצלו לארוחת צהריים. תוך כדי שיחה הוא הציע לי לבוא לכל היום, גם ארוחת בוקר, גם ארוחת צהריים, לעשות פעילות, פשוט שכל הקשישים יבואו, יעבירו את הזמן אצלו פה באל בוסטן. ואכן זה מה שקרה. עכשיו, באתי לפה כאילו בבוקר והיה חוץ מארוחה, כאילו מה הסיפור? באנו לפה אחרי האיסוף, הייתה ארוחת בוקר, אחרי זה הייתה לנו פעילות עם הקשישים, עברנו פשוט יום רגיל עם פעילות עם הקשישים בתוך המקום הזה, הנהדר. הקשישים אהבו את המקום, נוח להם פה, האווירה נעימה ונהנו מאוד.
יודעת מה כיף לראות פה את הצוות שלך? כולם גם הפכו להיות פה משורתים, הפכו להיות אנשים שדואגים לכל אחד ואחד. זו גם הזדמנות להודות לכל הצוות העובדים שלנו במרכז. אנחנו משפחה אחת, יד אחת, בדיוק איך שאתה רואה, כולנו עובדים. אין פה מנהלת ועובדים, אנחנו עובדים במשותף. הכי חשוב לנו, המטרה היחידה לנו היא טובת הקשישים כמובן. احنا بنشكر صاحب المحل هون لانه على هاي الضيافه المحترمه وبنشكر كمان الاخت نزهة على هاي اللفته اللي محسوب كثير والعاملين روني وبومزيد وجميع الاخوان والاخوات اللي موجودين هون احنا كثير ممنونين ومتشكرين لهذا الغداء المحترم بالنسبه للمنتزهات في عسبي والدالي هذا شيء جديد احنا كنا نطلع مرات على باقي المحلات رحل ونتغدى في مطاعم هناك اما هون هذا اشي مميز عن باقي المحلات نتشكر رؤساء المجالس المحليه اللي اجوا وشاركونا في هذا الغداء المحترم والله العظيم من جعل عليك يا روني صحيح يا رساله